המקום שבו אנחנו נמצאים זה מקום שאתה בעצם מקבל פידבק מהבורא בעצמו. והוא רואה אותך בצורה הכי עמוקה. אתה בעצם עם המקום. יותר קל להתחבר למקום כשאתה... אין לך איפה ללכת, אין לך איפה להתחבות. אין לך אנשים להתחבות מאחורי כל מיני דימויים עצמיים, חיצוניים וכו'. כשאתה נמצא עם אנשים, אתה מתחבא מאחורי הדימוי שלך, האגו. כשאתה נמצא פה, אין לך פידבק מהאנשים. מה אנשים חושבים עליך, איך אתה נראה. בעצם אתה נמצא פה עכשיו מול האלוהים. יותר קל להסתכל בראי ולראות את עצמך, כשאתה לא משתמש עם הראי של האנשים בצורה המוגבלת שלהם. אתה רואה את האני האמיתי שלך, את משהו יותר עמוק. אתה רואה חלק, אתה רואה רובד יותר עמוק של עצמך.